משותפים, אנחנו ממשיכים עם סדרת הרעיונות המיוחדת שלנו שר מהכנס הבינלאומי לתחבורה חכמה בתל אביב סמארט מוביליטי סאמיט 2019. לפני שנתחיל ברעיון נציין שחברת גו-טו שאנחנו חלק ממנה היא חלק מקהילת אקו מושן. תודה לתמיר על נאום הפתיחה בכיף. המשכנע. כן. אנחנו נמצאים כאן עם גיא ברקוביץ', COO of Waze ישראל. אהלן, שלום, שלום. אמת ונכון. צהריים טובים. צהריים טובים. צהריים טובים. נראה מקום מרשים, וזה כיף לראות שכל זה קורה בארץ. לגמרי. מאוד שמחים שאתה כאן. כיף שאתה איתנו, כן, לגמרי. בשיחה המקדימה שלנו, שערכה בערך דקה, כן. דיברנו על התפקיד שלך, על ה-COO הזה. אני מאוד אשמח שתפרט לנו מה במסגרת תפקידך אתה עושה היום, ומה החזון במסגרת התפקיד הזה שלך, לא של ווייז, שלך, של גיא. אני, קודם כל, אני רוצה להיות שותף באמת במשהו שישנה את העולם, וככה אני מרגיש. זאת אומרת, Waze, מאז שהצטרפתי לפני יותר משלוש וחצי שנים, עוברת מסטארט-אפ לארגון גדול, ועם כל הכאבים שבדרך של תהליכים וגידול, ופתאום אנחנו צריכים לתמוך צרות טובות, צריכים לתמוך כן. בהרבה יותר יוזרים, ואז בעצם צריכים to scale the system ו-to scale the organization. זה מה שאני אוהב לעשות. התפקיד שלי בווייז, אני מוביל את האתר בישראל, את המשרדים בישראל של ווייז. אני נקרא COO, כל חברה זה משהו אחר. במקרה שלי אני מוביל את האינג'ינירינג והאופרציה. האופרציה אצלנו היא קריטית, מדובר בקהילה, וגם אתם מדברים על בעצם קהילות. נכון. ואצלנו בעצם הקהילה מרכיבה את השינוי הגדול שאנחנו רוצים לעשות. כל השינוי ינבע ויהיה תלוי באיך אנחנו בתור נוסעים, בתור נהגים, נשנה את הדרך שבה אנחנו נוסעים לעבודה, מהעבודה ועל הכבישים. כלומר, לא לנסוע לבד. אנחנו בעצם הבעיה של הקונג'שן בכבישים, אנחנו הבעיה של הפקקים בכבישים, אנחנו גם חלק מהפתרון. וזה כל היופי בקהילה. זה בעצם, Waze היא כולה על קהילות, כל העדכונים של המפות נעשים על ידי הקהילות, כל הידע שיש לנו על המפות מגיע מהקהילה. וכך גם בעתיד, אנחנו רוצים את הקרפו לשתף את הקהילה. והשינוי הזה שאתה מדבר עליו, צריך גם להגיד, הוא בעצמו עובר שינוי. זה אולי נשמע קצת אידיוטי, אבל אני אסביר. בעולם שבו ווייז התחילה כאיזשהו כלי ניווט חכם, שאז זו הייתה התחבורה החכמה. והנה היום אנחנו נמצאים בכנס התחבורה החכמה, והכל פה נראה כמעט אוטופי. לא יהיו רכבים, והכל יהיה אוטונומי, והכל יסיע את עצמו. ונשאלת השאלה, ובאמת לא בהתרסה, איפה Waze בעולם האוטופי הזה? איפה Waze עוד 5 שנים, ועוד 10 שנים, ועוד 15 שנה, אם בעצם אנחנו מוותרים על רכבים? אך, זה הלוואי ונוותר על יותר רכבים. אם וכאשר, וכל התהליכים שבדרך. אז כמו שאמרתם, בהחלט אתם צודקים. אם Waze פעם הייתה על בוא נעזור לך לחסוך מספר דקות בדרכים, וניתן לך את המסלול, אנחנו קוראים לו הכי Waze-y. לא הכי קצר ולא הכי קצר בזמן. אנחנו נותנים לך את הכי Waze, שהוא הכי פחות מסוכן והכי הכי מתאים לך. היום אנחנו רוצים להוריד בעצם את כל הפקקים מהכבישים ולא לתת לך את המסלול. הרי זה לא משנה בסופו של דבר בעולם העתידי אם תיסע ברכב אוטונומי או ברכב לא אוטונומי. השאלה היא כמה אנשים ייסעו ברכב. נכון. כי התשתית היא אותה תשתית. לא נוכל להגדיל את כמות הכבישים בערים. אנחנו רואים את זה כבר היום. אנחנו מדברים על זה שאם נמשיך כך עד 2040 יוכפל כמות המכוניות, ואנחנו מרגישים את זה כבר היום. אנחנו בעצם רוצים לעזור להיות חלק מהאקוסיסטם שמתכנן את הנסיעה של הציבור, של היוזרים שלנו ושל הווייזרים בכל העולם. לאיך אני מגיע מחר? אם היום אני הנהג, יכול להיות שמחר אני נוסע. אני אצטרף לאחת הנסיעות, ויש ערים שלמות שאני גם היום לא יכול לנסוע עם המכונית שלי כל יום לתוך העיר, אבל לא רק שם. נכון. אנחנו רוצים להיות בעצם אותו חלק שעוזר לתכנן את הנסיעה שלך מחר בבוקר ובמהלך השבוע. אז איך בעצם מקדמים את הדבר הזה שנקרא Waze Carpool? איך מביאים את זה לתודעה של המשתמש? קודם כל אני שמח לומר שאני רואה שכבר השנה קצב הגידול, רק בארץ אנחנו מדברים על יותר מ-300% גידול מתחילת השנה עד היום,
זאת אומרת שאנשים מכירים מה זה קארפול, יודעים, בסך הכל קארפול זה לא המצאה של וייז, התחיל עוד מזמן. כן. מה שקורה עכשיו עם הניסויים של משרד התחבורה. התחבורה, רק מראה שזה בעצם לא מגיע מאיתנו. זה... אגב, נכון. היום לתמיר לקח בערך שעה וחצי בגלל מנתניה. הנתיב הזה, כי כן. אנשים עוד בתהליכי אימוץ. לא, תכף נדבר על זה, כי יש נכון. פה, כן. הוא נסע לבד, אגב. זה בגלל, נכון. בגלל זה, אם היית נוסע עם מישהו, אז... אם אני מסתכל על הסטטיסטיקה באמת, אנשים, מאז פתיחת המסלול בבינת, הרבה יותר אנשים נרשמים לקארפול גם של ווייז, אבל עדיין נרשמים בתור נהגים. אנחנו רוצים בעצם לעזור ולתכנן את הנסיעה ולהגיד לך, נכון, היית רגיל להיות נהג, בוא תוותר על האוטו ותהיה היום נוסע. אחד מהדברים פה זה באמת תרבות הנהיגה, אם אנחנו מדברים על הארץ, אבל זה בכל מקום בעולם. אנחנו רואים, אני יכול לראות שבברזיל, לדוגמה, הגידול נעשה הרבה יותר מהר, זאת אומרת, האימוץ הזה נעשה הרבה יותר מהר, וכבר היום אנשים נוסעים לא במכונית הפרטית שלהם כל בוקר לעבודה. בארץ אנחנו עדיין לא שם, אני מקווה שהגידול הזה בשנה הבא יקרה יותר, אני אבל כן שמח לראות את הרגולטור עוזר ועושה ניסויים כדי לשכנע פתרונות שונים ומגוונים שיסו ביותר בקרפול. שאלה אם הרגולטור אכן עושה שינויים, כי להבנתי ואולי אתה תתקן אותנו, עדיין יש מגבלות רגולטוריות היום על קרפול. זאת אומרת, יש פה יד אחת של משרד התחבורה שבא ואומרת, הנה השקנו נתיב של נטץ, והנה יש פה נתיב משותף, ומהצד השני מקשב, אני מוכן אני להגיד את הביקורת, על פתרונות כמו Waze קרפול, עם מגבלות רגולטוריות שחכמונות מאנשים בעצם להגיד, יאללה, אני אבחן את האופציה הזאת של Waze קרפול ואופציות אחרות. עם איזה מגבלות אתם מתמודדים לצורך? אני חייב להגיד שאני דווקא רואה שהרגולציה זזה וקורית. גם הממונה שוק ההון הכריזה שלדוגמה ביטוח חובה מוכל גם על נושא הקרפול, שזה קרה ממש, ממש לאחרונה. ובכלל אני רואה בארץ דווקא רצון וניסיון לעזור ולשנות את התרבות הזאת של בואו לא ניסע לבד ברכב. וזה לא משנה אם זה רכב, זה אוטובוס ונסיעות אחרות. והלאסט מייל יכול להתבצע על ידי קורקינטים בתוך העיר, אבל אני דווקא רואה שיש כן עזרה לשנות את התרבות הזו בארץ. ואתה רואה את העזרה הזאת גם כי אמרת מקודם, וצריך להגיד, הרבה אומרים את זה, כי מצד אחד באים ואומרים, תראו את הנהגים הישראלים שהם זאת אומרת, הם גם בעצם מקור הבעיה. צריך להוגדות, זה איזושהי ביקורת שהיא לגיטימית, ואומרים אותה לא מעט. ומצד שני, צריך לשים גם לזרקור, על המון נהגים שבשנה, שנתיים האחרונות, בטח בגבולות תל אביב וגם מחוץ אלה, הסכימו לאמץ פתרונות של תחבורה אלטרנטיבית. זאת אומרת, איך אנחנו ממשיכים להגדיל ביקושים, איך אתם בווייז מגדילים ביקושים לדבר הזה? אנחנו צריכים להבין שאנחנו הבעיה. אנחנו באמת הבעיה. וכדי לפתור אותה, אנחנו נצטרך לשנות חלק מההרגלים. מה שאנחנו בווייז רואים מבחינת נתונים ומשווים את זה לעולם, מספיק שנוריד משהו כמו 10% מכמות הרכבים שיש היום על הכבישים, וזה ישנה לגמרי את התמונה. מכמות הרכבים או מכמות הנהגים? מכמות הרכבים. מכמות הרכבים. עכשיו, אם במילה הרכבים האלה עושים את אותה נסיעה, נלך מנתניה לרמת החייל. נכון. אז אנחנו נצליח להוריד את כל הבעייתיות בלמצוא עם מי אני נוסע, זה בעצם הרי מה שהאפליקציה של Waze מגיעה לעזור, ויש אפליקציות נוספות שיכולות לעשות את זה. אנחנו בעצם נחבר בין נהגים שונים, וברכב אחד במקום לנסוע לבד, יהיו 2 או 3 או אפילו 4. בברזיל אני רואה שיותר מ-40% מהנסיעות שלנו הם מולטיפקס, זאת אומרת, יותר משני נוסעים. כן. אז אנחנו נצליח להוריד את כמות הרכבים, ואז אנשים יראו בעצם את השינוי. אבל שוב, זה עניין תרבותי שעליו אנחנו שותפים יחד איתכם ויחד עם כולם פה בנסיעות נכון. השונות. נכון, הוא עניין תרבותי, ושוב, אולי אני פה רגע לתקן השמרה נקרא לזה, שאני עדיין חושב שלמרות שאנחנו הבעיה הנהגים, יש פה גם את הבעיות של התחבורה הציבורית. זאת אומרת, אנחנו רואים בעולם שבערים הגדולות, במקומות שתחבורה ציבורית היא יותר טובה בהם, נגיד את זה ככה, הרבה יותר קל לי כיוזר לאמץ פתרונות של תחבורה אלטרנטיבית. כי הסל פתרונות הוא רחב יותר. אז יכול להיות, אני מוביל פה לשאלה שלי, יכול להיות, האם יכול שהפתרון הזה הוא פתרון שיעבוד בסופו של דבר רק בערים הגדולות, או שאתה כן צופה אימות של זה גם בפרברים וגם בפריפריה? אני דווקא חושב שהקרפול הוא בעיקר להגיע מהפרברים לתוך הערים, ואנחנו רואים את זה גם בערים הגדולות בעולם. תסתכל על רומא או על צרפת, הם הוסיפו בעצם מיסי גודש לתוך העיר, ואתה כבר לא יכול להיכנס לתוך העיר בצורה חופשית, אלא אם כן אתה נוסע בקרפול. וגם בריו ובסאו פאולו עשו דברים דומים, לא בדיוק כמו קריטר או ZTL, שזה בעצם מיסוי,
בסופו של דבר הקרפול בגדול בעיניי זה יותר מהפרברים לתוך העיר, והלאסט מייל בתוך העיר צריך להיות בצורה אחרת. קורקינטים, רכבים שיתופיים. שאתה באדם, כן. אני בעד כל דבר שיעזור לנו. אתה בעד האקוסיסטם בעצם. אני בעד האקוסיסטם, ואני רוצה שווייז בעתיד, אנחנו רוצים שווייז תהיה חלק מאותו תכנון של איך נוסעים ומה עושים. זאת אומרת, יכולים להגיד לך, בוא תיסע ברכבת עד לנקודה מסוימת, משם תיקח קרפול ובסוף תיסע בקורקינט או ברכב שיתופי או במונית שיתופית. לי השאלה, אני עכשיו אשים את הכובע משתמש ווייז שלי. איך בעצם ווייז היום מרוויחה כסף באמצעי שהוא לא פרסומת? ואיך זה לא בא על חשבון המשתמש? אנחנו קודם כל היום כן מרוויחים כסף מפרסום, כמו שאתם יודעים, וזה הדרך היחידה שבה אנחנו היום אך ורק מרוויחים כסף. מרוויחים די יפה, אני חייב לומר, וגדלים מאוד יפה. זה בסדר גמור מבחינתנו, אין בעיה, כן. לא, אני חושב שזה חשוב כדי לעזור, כדי להיות עסק מצליח ועוזר לאוכלוסייה, אתה חייב גם להיות בעל מודל עסקי. כן, אם אין לך מודל עסקי, אתה לא תהיה קיים. בעתיד, אני מקווה שגם יקרפול נוכל להיות עם מודל עסקי כזה או אחר. כרגע אנחנו לא מנסים לקחת איזשהו חלק מהטרנזקציה שנעשית בטובת הקרפול, אבל בעתיד יכול להיות שכן. כי זו בעיה רגולטורית היום בעצם. לא, כי אנחנו רוצים שזה יגדל ויצליח, וכרגע אנחנו משקיעים את הזמן ואת המשאבים כדי לייצר את אותם קרפולים, והמודל העסקי עדיין אנחנו עובדים עליו, אבל ווייז יש לה מודלים עסקיים אחרים, כמו פרסומות, כמו שאמרתם, אנחנו חושבים על עוד נושאים אחרים של חניות וטולרות וכו' וכו'. ואפרופו יוזרים ופגיעה ביוזרים, ביקורת שנשמעת לפעמים על ווייז, אגב לפעמים עזויה לגמרי שהוא יוצר פקקי ושהוא מכניס בכוונה לתוך פקק, ואתה מתמודד עם ביקורת כזאת בעבודה, איך אתה מתמודד עם ווייז עם ביקורת כזאת? קודם כל, אנחנו משתדלים דרך אגב שהפרסומות יהיו כאלה שדווקא יעזרו ליוזרים. יש לנו אפליקציה נורא מיוחדת, כן. ואנחנו ננסה לתת לך אינפורמציה שיכולה לעזור לך על הדרך, פני שמאל על יד סניף הקפה הזה והזה, כן. ואז דווקא זה מחבר אותך, או להציע לך דברים שחיפשת או נסעת אליהם. אז אני מאוד מקווה שאנחנו נמשיך לתת אינפורמציה שעוזרת לך, גם בתוך טאנלס ומנהרות וכו'. אנחנו חיים עם הרבה מאוד ביקורת, ואני שמח, כי זה אומר שאנשים אכפת להם. זה אומר שאנשים משתמשים. ורוצים לשנות. יש חלק מהביקורת הזו שהם סיפורים אורבניים שלא היו ולא קרו, כן. וחלקם נובעות אולי ממקום שאנחנו צריכים להסביר יותר איך אנחנו מחשבים את המסלולים ומה אנחנו עושים, אבל בסוף לא ווייז זו שגורמת לפקקים, יש פקקים בכל מקום. נכון. אנחנו משתדלים לעזור, ואני מקווה שביחד עם הקהילה נצליח להוריד את המכוניות על ידי זה שיהיו יותר נוסעים במכוניות. הלוואי. איך אתה מגיע לעבודה? אני מגיע עם רכב, ואני גם, כמו כל of the ways, רשום ומפעיל את הקרפול, ואנחנו מחפשים בתוך החברה כל מיני דרכים לשפר את האפליקציה, לשמוע מאנשים שנוסעים איתנו בבוקר מה הם חושבים, וככה אנחנו ממשיכים. רק סלח לי, כי אני לא מכיר באמת את איך עובד שלב הקרפול. אתה פותח אותו לפני שאתה יוצא לנסיעה, בזמן שאתה בנסיעה? לא, מומלץ לעשות את התכנון מראש. יש שתי אפליקציות, הווייז הרגיל שכולכם מכירים, שבו אתה יכול להצטרף כנהג, ויש אפליקציה נוספת שנקראת קרפול ריידר. גילוי נאות, אני השתמשתי בה ומשתמש בה. והצלחת. ולוקח אנשים בקרפול מנתניה, בהחלט. מנתניה. כן. אז שם אתה בעצם עושה את התכנון השבועי, באיזה שעות אתה נוסע, ווייז גם יכול לעזור לך, כי הוא מכיר חלק מההרגלי נסיעה שלך. ובעתיד אנחנו נוסיף פיצ'רים כמובן נוספים. יש היום כבר, אתה יכול להיות חלק מקבוצה, חלק מעיר, חלק מארגון שבו אתה רוצה לקחת את האנשים בחברות כמו אמדוק שהצטרפו, או צ'ק פוינט וחברות אחרות שהצטרפו אלינו. יש לנו שתי שאלות אחרונות, כי אנחנו קצרים בזמן וסימנו לי, ואני מנסה להיות ממושמע. כן. מרות שכיף לי, אני ממושר, כן. בסדר, אתה על הכיסא הנוח. כן, ואתה... תן לי לקום. יש פה שתי שאלות אחרונות. קודם כל, מחר בבוקר אתה מתמנה לשר התחבורה. לא משנה באיזה ממשלה תהיה, לא ניכנס לזה. כן, זה בטח ישודר כבר אחרי הזה, וראש הממשלה יהיה ביבי, כן. כן, יכול להיות. בקיצור, איזושהי משאלה אחת שאתה יכול להגשים במסגרת תפקידך כשר תחבורה, מה הדבר הראשון שאתה עושה? אני חושב שהדבר הראשון הייתי נפגש עם שר החינוך, ומתחיל בעצם תהליך של חינוך מבתי הספר היסודיים וחטיבות הביניים והתיכון, לגבי שינוי הראייה של מה זה רכב עבורי. אני חושב שאנחנו, אני, הדור הזקן, חס וחלילה, מסתכל היום על רכב בצורה אחרת ממה שהילדים שלנו הסתכלו על זה,
אבל צריך לעשות את זה בשילוב חינוך. אם נעשה את החינוך הזה, אנחנו נראה גם תרבות נהיגה אחרת, וגם ויתור על הרכב כאיזשהו סמל או סמל סטטוס, סטטוס חדר נוסף בבית. בדיוק, וככה נרוויח הרבה יותר מקום בתוך הערים, יהיה לנו פחות חניונים ופחות מכוניות. אינשאללה. ונסיים בפרגון לכלי אחר של תחבורה חכמה. סתם על הדרך, מישהו שבא לך לפרגן לו שעושה עבודה טובה. פה בארץ שלנו. חברה אחרת, בעולם, בארץ, בעולם, כן. אני לא רוצה שיתפסו אותי בשם, אבל אני חושב שיש פה באמת בארץ הרבה מאוד פתרונות וסטארט-אפים, והרציתי לא מזמן באיזה חבורה של סטארט-אפים שמתעסקת כולם במוביליטי ובסמארט מוביליטי ובמחשבה קדימה, וזה בעצם מין מעצמה כזאת שכל כך כיף לי להיות בה. וראינו לאחרונה גם את ויה שעשו פה פתרון של באבל, ואני מקווה שיצליח נכון. הרבה יותר, ואני מפרגן לכל הפתרונות, ומקווה שביחד נוכל לתת אקוסיסטם עולמי שישנה את התנהגות ותרבות האנשים. גיא ברקוביץ', תודה רבה לנו, לעונג, תודה רבה. תודה רבה לך. תודה.